נתון מדהים שפרסמה אוניברסיטת דרבי אתמול. אחד מכל ארבעה חיילים פונה לקצין בריאות הנפש, הקב"ן, מעורר את השאלה, הנתון הזה מעורר את השאלה, האם הקב"ן הפך במקום לגורם מטפל, לא דרך להשתמט מהשירות? התשובה היא כן, לא? כן, אנחנו אומרים בוקר טוב לדוקטור יעקב בן עמי מאוניברסיטת דרבי ולרוני ברקן, פעיל בתנועת פרופיל חדש. בוקר טוב. פרופיל חדש, רק נאמר, זו תנועה שעושה? תנועה לאזרוח החברה בישראל. קרי פציפיסטים. לא בהכרח, אבל גם. החברה שלנו היא חברה מאוד מיליטריסטית, שוביניסטית, גזענית וכו'. אנחנו פועלים בשביל לתקן את החברה. למה תנועות לא יכולות להגדיר את עצמן בשורה אחת? אנחנו נדבר על זה. אוקיי. דוקטור בן עמי, בואו נדבר על הנתונים. אחד מכל ארבעה חיילים בהווה או בעתיד בעצם מגיע לקב"ן במטרה להשתחרר. אמת. המחקר שלנו שנעשה במסגרת בית הספר לפסיכולוגיה בדרבי גילה ש-25% מהחיילים ביום הגיוס כבר מחפשים את הקב"ן ומשתחררים על סעיף נפשי. זה הממצא המדהים ביותר. שבכלל לא, אפילו לא מגיעים לגיוס, 70% רק שמגיעים, לא? זה נתון שלא נעשה, לא נאסף במחקר שלנו, אלא נתון של דובר צה"ל, שבממוצע רק 70% מחייבי הגיוס בכלל מגיעים ללשכת הגיוס. ואז 25% מהם מחפשים את הקב"ן. ואם נוסיף לזה את הפרופורציה של המשתחררים במהלך שנת השירות הראשונה, נגיע בפעם הראשונה בתולדות המדינה לממצא המדהים שפחות מ-50% מחייבי הגיוס משרתים בפועל בשירות חובה. אז דוקטור בן עמי, אתם בדקתם גם את הסיבות לעניין? לא. רק זאת השורה היחידה, שזה הנתון. מה לדעתך מביא לטירוף הזה? אחת הסיבות היא החברה שבה אנחנו חיים. החברה היום היא חברה שסועה, הצבא כבר זז ממרכז הקונסנזוס, היום אין הסכמה מלאה במדינה בדבר שירות צבאי, אנחנו רואים את כל תנועות המחאה, אנחנו רואים את חוסר הוודאות החברתית, הפוליטית, הכלכלית שקיימת במדינה. כל הדברים האלה גורמים למעשה לירידת המוטיבציה של חייבי הגיוס. זאת אומרת, ברור לנו אבל שלא מדובר באמת בבעיות פסיכולוגיות, אלא צינור הפליטה היחיד משירות הוא הקב"ן. וכולם מתנגזים לשם. הקל לא אומר שהיחיד, אני אומר שאולי הקל ביותר. זאת אומרת, בריאותיות כמובן. והשאלה היא, תאר לנו באמת איזשהו פרופיל של הפונה הממוצע לקב"ן. הוא דתי, חילוני, גבר, אישה. אתן את זה על דרך השלילה. גילינו שתי קבוצות שמשתמשות פחות בכלי הזה. האחת זה חברי קיבוצים, נערים שבאו מקיבוצים. הקבוצה השנייה זה יוצאי הציונות הדתית. כן. אלה שתי הקבוצות שפחות משתמשות בכלי הזה. אחד הדברים המעניינים שעולים מתוך המחקר הזה, שכנראה האצבע על שחרור מצה"ל היא היום קלה יותר מאשר בעבר, וזה מוביל אולי למסקנה שהצבא לא זקוק לכל הנוער. אחרת הוא לא היה משחרר בכזאת קלות את אלה שמבקשים להשתחרר. במסקנה הזאת, רוני ברקן, אתה בטח תסכים, אבל גם ממה שאני קוראת לגבי דבריך, אתה גם חושב שהקב"ן צריך לפעול אפילו יותר. הגישה שלי היא שונה לחלוטין לגבי המערכת הצבאית, אבל בהתייחס לנתונים של המחקר, אני רוצה להוסיף עוד נתון מסוים. בהתייחס לשנה האחרונה, שנת 2003, זו הפעם הראשונה שבה מספר מקרי המוות הגדול ביותר בצבא התרחש בעקבות התאבדות. 43 חיילים התאבדו, לעומת 30 שנהרגו בפעילות מבצעית. זאת אומרת שזה לא רק שהם משתחררים הרבה דרך הקב"ן, גם התפקיד של הקב"ן כנראה לא עושה את שלו. כן, אבל אתה שבא מפציפיזם, כן. איך אתה מוצא את עצמך בעניין הזה? הרי בעצם הטענות שלך הן אחרות. תנו למי שלא רוצה לשרת, לא לשרת. למה זה קשור לקב"ן? הקב"ן את עבודתו עושה. בוודאי. אני עברתי דרך כל הגורמים הצבאיים האפשריים, לקח לי שנה וחצי להשתחרר מהצבא. זאת אומרת, גם אתה נזקקת לשירותיו הטובים של הקב"ן, כן. למרות שהמועד שלך לא היה פסיכולוגיה. אני השתחררתי על סעיף נפשי, אני סרבן גיוס וקב"ניסט גאה. קב"ניסט גאה, זאת אומרת שבעצם, מה זה השתחררתי על סעיף נפשי? באת ופברקת איזושהי בעיה פסיכולוגית? לכן זה לקח לי שנה וחצי. סיפרתי את האמת, הלכתי עם האמת שלי, אמרתי שלום, קוראים לי רוני. אני לא מוכן לעשות ככה וככה, אני לא חלק מהמשחק הזה, עכשיו הבעיה אצלכם, תעשו מה שאתם רוצים. ומה, ואיימת? אם לא, אז? לא. לא, אבל מצבך הפסיכיאטרי והפסיכולוגי, זאת אומרת, מצבך הפסיכיאטרי תקין, והפרופיל הפסיכולוגי שלך, בוודאי. גם הוא תקין. לכן לקח לי שנה וחצי. אז יש פה איזה בלוף. לא, אני לא בילפתי לאורך כל הדרך, פשוט לכן זה לקח שנה וחצי, אחרי התערבות הורים, אחרי התערבות של הרבה מאוד גורמים. בסופו של דבר הגעתי אל אותו הקב"ן שהשתכנע שמקומי לא בצבא, אחרי שנה וחצי, כמו שאמרתי,
כביכול ויתר לי. כן, אבל... והתנועה שלך בעצם ממליצה... הוא שיבור אותי על סעיף של אישיות לא בוגרת, אם אתם רוצים לדעת מה הטייטל של הסעיף. אז זו אישיות, אז זאת אומרת שיש לקב"ן סעיפי שחרור שחורגים מהקודקס הפסיכולוגי-פסיכיאטרי, אישיות לא בוגרת, זאת לא בעיה פסיכולוגית. יש ספר פרופילים רפואי, יש ספר פרופילים נפשי, במסגרת אני לא מכיר אותם, אבל אני יודע שמניסיון של רבים וטובים, הרבה מאוד משתחררים על סעיפים של דיכאון וחרדות מצד אחד, יש גם הרבה סעיפים שקשורים לאי-הסתגלות למסגרת, מרקסיזם, כמו שאמרתי, אישיות לא בוגרת, זה משהו חריג ואזוטרי לגמרי. ובאתר שלכם, אתם ממליצים, נותנים, מעניקים טיפים למעוניינים להשתחרר. אנחנו לא מעניקים טיפים, אנחנו בין השאר, נוט מפעיל חדש במסגרת הרבה מאוד דברים שהיא עושה, יש רשת לליווי לסרבנים ונמנעים משירות, ואנחנו מלווים סרבני מצפון, יש בירוקרטיה מאוד מסובכת של ועדות מצפון לנשים ולגברים. גברים, אגב, החוק לא מכיר בזכות שלהם למצפון, ולכן הם יושבים בכלא. ואנחנו מלווים גם הרבה מאוד אנשים שהולכים לקב"ן. דוקטור יעקב בנימין, מילים לסיום שלך על הנתונים האלה. יש שתי אפשרויות בלבד. אפשרות אחת שהצבא באמת לא זקוק לחלק גדול מהנוער, ואז בהחלט צריך לשנות את כל המבנה של שירות החובה ולגייס רק את אלה שצריך ולתגמל אותם בהתאם, ונדמה לי שיש התחלה של חשיבה בכיוון הזה. אפשרות שנייה היא שהצבא זקוק לנוער הזה ופשוט לא יודע להתמודד עם אותם אנשים שבאמת יש להם בעיות או לכאורה מתחזים לבעלי בעיות. כן, תגובה של דובר צה"ל, תודה רבה לשניכם, תגובה של דובר צה"ל לסיום. דובר צה"ל מאשר שרבע מהמתגייסים לצה"ל נפגשים עם קצין בריאות הנפש לפני גיוסם. בנוסף, צה"ל מסר ש-12% מהמגויסים לצבא משוחררים ממנו בשנת השירות הראשונה, מהם כ-60%, כמה נתונים רבה, 60% עקב בעיות נפשיות. הסיבה העיקרית היא קושי בהסתגלות לשירות. שוב, בוא נחזור על זה כדי שנזכור. רוזקס, בוקר טוב. טוב, הנה, בוקר טוב. תפציץ אותנו במספרים אחרים. זהו, אז אם...